הרבה מהמפרשים שואלים, אמור אל הכהני בני אהרון ואמרת עליהם. זה כפילות. אמור אל הכהני בני אהרון. לנפש לא יתאמה, בעמיו. וגם, מה זה אמור אל הכהנים בני אהרון? אלא מה? הכהנים מי היו? הבנים של משה? ודאי שהכהנים זה בני אהרון. מספיק לומר, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים, לנפש לא יתאמה בעמיו, כי אם נשארו. אין מילה מיותרת בתורה. כאן יש כמה מילים, לכאורה, אומרות דרשני. אז פירוש אחד, אומר הקדושת לוי, לוי יצחק מברדיצ'ו, אומר הכהנים, יש להם הרי כבוד גדול. נותנים להם כל מקום, מגיעים. קודם כל, לא מתחילים, לא אוכלים מהתבועה, מהתרומות, קודם כל, תן תרומה לכהן. אחרי זה, גם הלוי שמקבל, צריך לתת את התרומת מעשר לכהן. זרוע לחיים ועקב השחטים, יש מתנות כהונה. אתה בא לגזוז את הצון, ראשית הגז לכהן. פדיון הבן, נולד לו הבן הראשון, פדיון הבן אדוני לכהן. יש כל כך הרבה דברים שהכהנים מקבלים, הוא מרגיש עכשיו הבעלי, שהוא מרגיש טוב. תועבת השם כל גבע לב. הקדוש ברוך הוא שונא את הגאוותנים. אומרים על אחד מבעלי המוסר, שמישהו ראה אותו פעם, שהוא יושב ככה והוא אומר, לא תביא תועבה אל ביתך, לא תביא תועבה אל ביתך, לא תביא תועבה אל ביתך, ככה חוזר על עצמו. אז שאל אותו אחד התלמידים, הרב, מה הרב אומר? אז אומר לו, עוד מעט אני אכנס לבית המדרש. אני אכנס, כולם יקומו לכבודי. אולי איזה אחוז אחד של גאווה ייכנס לי ללב, ותועבת השם כל גאווה לב. השם שונא מי שגאוותן. אני מכניס לראש חזק, לא תביא תועבה אל ביתך, אל תביא את התועבה הזאת של הגבהות הלב לבית שלך. זה הבל וריק, כל הכבוד הזה. אז הוא ככה מבטל את המחשבה הזאת. אז בא הפסוק ואומר, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים. אתה צריך עכשיו לדבר עם הכהנים. דבר ראשון, תגיד להם, אתם הכהנים בני אהרון. כל הקדושה שאתם זכיתם, זה בגלל אבא שלכם, אהרון. אהרון נבחר מגזע הלוי, אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אהרון הכהן, היה הולך עושה את כל העבודות השחורות בלילות, לעשות שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. כל זה זכיתם בגלל אהרון הכהן. אל תכניסו, תרגיש אני, בגללי, לא בגללך ולא בגלל אף אחד. אמור אל הכהנים, אתם בני אהרון. לכן הכהנים היו אומרים, גם עד היום, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל. מה אתה מזכיר? תגיד, אשר קידשנו במצוותיו, כמו שכולם אומרים. אנחנו באים להגיד, אנחנו אפס. זה, כל זה בזכות אהרון. אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, בזכותו התקדשנו. זה פירוש אחד. פירוש שני, הגמרא אומרת במסכת ברכות, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. שבן אדם לא יחיה בדמיונות, אני, היצר רע שלי, נתן לי פנסיה, עזב אותי, זה סתם שלא יהיה, זה אשליות, אשליות שם. אז מה עושים? אז הגמרא אומרת, יעסוק בתורה. או יקרא קריאת שמע, או יזכור לו יום המיטה. וזה שלושת הדברים האלו, זה מכניע את היצר רע. עכשיו מה, בן אדם צריך להזכיר לו את יום המיטה. איך מזכירים את יום המיטה? להזכיר לו, ילך פעם לגבעה, יראה שם, תסתכל על הקברות. לא רק יזכור, ילך, יראה שיש שם קברות. יש כל מיני גילאים, פעם זה בגיל הזה, זה בגיל הזה, זה. כן, פעם חמי אמר לי, היה כתוב על מצבה של איזה אחד, נפטר בריא בגיל 30 ומשהו. לא היה לו כלום, נפטר בריא. אבל ככה, השם החליט לקחת אותו בגיל זה וזה. אז בן אדם שהוא שומע את כל הדברים האלו, זה שובר לו את הלב. ואז הוא שובר את היצר הרע שלו, תפסיק, סחוב אותי אחר הדמיונות שלך, זה קשקושים. טוב, מי יכול לעשות את זה? מישהו כהן, מישהו כהן, הוא לא יכול ללכת לבית הקברות. אין, הוא לא, כהן, אסור לו. מרחוק. טוב, גם רעיון. בזמן משה רבנו עוד לא הייתה מצלמה. אז יש לו את שתי האפשרויות הראשונות. יש לו אפשרות, יעסוק בתורה, ויקרא קריאת שמע, וזה יכניע לו את היצר הרע. אז על זה אומר הפסוק, אמור אל הכהנים, אתם בני אהרון. אתם בני אהרון, אהרון אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן לתורה. עם התורה אתם תכניעו את היצר הרע שלכם. ולמה אני לא כמו כולם? כי ואמרת עליהם, לנפש לא יתאמה בעמיו, אתה אסור לך להיכנס לבית הקברות. אז שם אין לך ברירה, אתה צריך ללכת לאופציות האחרות. רש"י מביא, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. תזהיר גם גדולים על הקטנים. השאלה היא, מה, רק פה צריך להזהיר גדולים על הקטנים? בכל המקומות צריך להזהיר גדולים על הקטנים.
כל מצווה, צריך להזמין גדולים על הקטנים. יש מצווה לא לאכול מאכלות אסורות, יש מצווה להניח תפילין, לשמור שבת. למה כאן התורה אומרת להזהיר גדולים על הקטנים? היום אומר רב זלמן סורוצקין, דבר גדול. כל המצוות, אז אנחנו מובדלים מהגויים. אז אנחנו יודעים, אנחנו יהודים. יהודי לא אוכל מאכלות אסורות. יהודי שומר שבת, יהודי מניח תפילין. יש לנו. הבדילנו מן הטועים. אומר, אבל כאן, במצווה הזאת של לנפש לא יתרע בעמיו, הילד הקטן, הוא משחק עם החברים שלו. פתאום, רואים שם ישמו, יש איזו הלוויה. אז האבא אומר לבן שלו, זוז, זוז הצידה, זוז הצידה. מה קרה? אנחנו כהנים. תראה אבא, אבל כולם הולכים לשם, כל החברים שלו הולכים לשם. אפילו הרבנים הכי גדולים הולכים לשם. ואבא צריך להסביר לו, חביבי, אנחנו זה מצווה מיוחדת של הכהנים, זה לא קשור לכולם. אז הוא אומר, כאן זה, יש משהו מיוחד שאתה צריך להבדיל את עצמך מכולם. יש, אני אמרתי פעם לבחורים שיש אחד, יש נקרא משהו, יש משהו שנקרא הרב כולם. ככה זה נקרא. אתה שואל, למה אתה עושה ככה? כי כולם עושים ככה. למה אתה אוכל את זה? כי כולם אוכלים. למה אתה הולך לשם? כי כולם הולכים. זה כבר נקרא, הרב כולם, כולם עושים, יש, כולם עושים, כולם אוכלים, כולם זה, אז גם אני עושה ככה. להזהיר גדולים על הקטנים צריך דווקא איפה שכולם עושים, שם אתה צריך לדאוג אם אני יכול לעשות או לא יכול לעשות, שם אני צריך לכן כאן התורה הזהירה להזהיר גדולים על הקטנים. יש לנו בפרשת השבוע את המצווה ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז בפשטות ונקדשתי בתוך בני ישראל, כשבן אדם, השם ישמור, הגיע למצב של הגויים שמכריחים אותו לעשות עבודה זרה, גילוי עריות, שפכו דמים, אז יש מצווה למסור עצמו על קידוש השם, ונקדשתי בתוך בני ישראל, זה המצווה שלנו. נו, היום, ברוך השם, אף אחד לא מכריח אותנו לעבוד עבודה זרה, ולא לעשות עבירות, אז אנחנו לכאורה, יש לנו פטור מהמצווה, אבל החפץ חיים אומר שכל מצווה, כל דבר שבקדושה, שאנחנו יכולים לעשות אותו רק בעשרה, אז יש לנו את המצווה של ונקדשתי בתוך בני ישראל. אדם נכנס לבית הכנסת ואומר יהיה שם רבה. אומר ברכו את השם המבורך. אומר קדושה, יש לנו מצווה של ונקדשתי בתוך בני ישראל. יום יום, רגע רגע. אדם צריך להחשיב את הדבר הזה, להחשיב, אני זוכר. עשרה זה שכינה. כי כל בעשרה שכינתה שריה. אני זוכר בילדותי, הייתי מתפלל בבית הכנסת אליהו הנביא בבני ברק. ושם היה מתפלל הרב ניסים כהן, זכר צדיק לברכה, הוא נכד של רבי חלפון, רבי משה חלפון הכהן, זכר צדיק לברכה. היה גר ברחוב השומר, קרוב לקוקה-קולה, ליד היציאה של בני ברק, מי שמכיר שם, זוכר? הוא הגשר, חיותנו. כן, שם הוא היה צדיק גדול, היה מגיע לשם כל יום. זה סתם, אני אולי סיפרתי את זה, אבל זה כל פעם שאני נזכר בזה אני מתעורר מחדש. כל ליל שבת היה בית הכנסת גדול, 150, 200 איש, מתפללים שם בבית הכנסת. בית הכנסת בליל שבת מלא, מלא הבית הכנסת. אחרי התפילה, כולם היו ניגשים לומר לו שבת שלום. כל הבית הכנסת. הוא היה אומר לכל אחד, היה מנשק את היד, וברכך השם אלוקים, וישמרך חיי השם. ומברך עוד כמה פסוקים של ברכה. לכל אחד הוא היה אומר את כל הברכה. הוא אדם מבוגר. כבר היה אז, כבר אז היה ישיש. הוא היה תמיד נשאר אחרון בבית הכנסת. תמיד. זהו, לכל אחד. לא יגיד לו, טוב, ברכה והצלחה, שבת שלום וחסד. לכל אחד. אני זוכר בשנים האחרונות שלו, כבר שהיה, אשתו כבר נפטרה, הוא היה גר לבד. אני זוכר אבל, פעם אחת, זה ברור לי, אני זוכר, זה קרון ילדות, הגיע לבית הכנסת בשבת בבוקר, אני זוכר שהסתכלתי על המכנסיים שלו, אני רואה, הוא לבש את המכנסיים על המכנסי פיג'אמה. אמרתי, תראה מה זה, זה יהודי, ישיש, גר לבד, כבר, גם להתלבש אין לו כוח. אתה רואה שהוא כאילו רוצה לחסוך, כנראה, אין לו כוח ללבוש ולפשוט את הבגדים וזה, כבר לובש את זה ככה עליו. ומגיע לבית הכנסת בשארית הכוחות, בשביל לא להפסיד עוד איזה ברכו, לא להפסיד ברכת כהנים. כמה ערך, רבותינו,
אבות אבותינו, כמה הם היו נותנים לכל דבר שבקדושה, איזה דרך ארוכה. גם הדרך מהבית שלו לבית הכנסת, הלוך חזור, זה לא דרך קצרה. זה יותר מפה עד סוף המושב, יותר מזה. וואו. זה גם כאן עלייה. והיה הולך בקור, בחום, בגשם, בקיץ. זה לא משנה. מה היה? היה הולך, זכה לאריכות ימים, אבל רואים כמה היו מחשיבים את הדבר הזה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. יש לנו מצווה רגע רגע. משנה ברורה מביא בסימן צדי, שהיה איזה תלמיד חכם אחד, שהוא היה סוחר ביהלומים, סוחר בעבדים טובות. אומר בפעם אחת, כשהוא הולך עטור בציצית ותפילין לבית הכנסת, בא אליו איזה סוחר אחד. אמר לו, יש לי עסקה משתלמת. בוא נסגור את העסקה עכשיו. הוא אמר לו, אתה רוצה אחרי התפילה? עכשיו אני בדרך לתפילה. אמר לו, לא, אני לא מחכה, אני צריך דחוף עכשיו. הוא דחה אותו. הוא לא חיכה לו. הוא אומר, הוא נכנס להתפלל, והרב הזה, אחרי התפילה, יצא החוצה, וראה שהסוחר הזה לא נמצא. הלך, הוא ברח לו, הוא לא חיכה לו. אומר, ואיזה שמחה הייתה לי, כשראיתי שהוא הלך, ואני לא התפתיתי, עמדתי בניסיון הזה, לא להפסיד את התפילה בציבור בשביל המסחר הזה. הוא אומר, איזה שמחה גדולה הייתה לי. זה ניסיון שהקדוש ברוך הוא מנסה. ראיתי היום מדרש מעניין, מדרש בפרשת בעלותך. המדרש מספר סיפור שכולם יודעים, כששלמה המלך הביא את הארון, רצו לעשות את חנוכת בית המקדש. 7 שנים בנו את בית המקדש, 7 שנים. הביאו עצים מלבנון, הביאו כל מיני אומנים שבונים, שלמה המלך שלח את בניה ובן יהוידע ללכת למצוא את תולעת השמיר, כי הוא רצה לחתוך את האבנים בלי ברזל. אז הוא עשה, כן, היה צריך את הלייזר הזה. 7 שנים עומדים ככה ועל המלאכה. הגיע היום המיוחד. טוב, אני לא יודע איזה, איך שלחו, לא היה אס-אמסים, לא היה וואטסאפ, לא היה זה. שלחו הודעות לכל עם ישראל. היום חנוכת בית המקדש. חנוכת בית המקדש, לא פחות ולא יותר, עשו את זה שבוע לפני סוכות. כך הם עשו שבוע, כל בית ישראל, כולם עלו לירושלים. והם עולים. ואז שלמה המלך אומר, נו, בכבוד, שיפתחו השערים. אמר 24 רננות ולא נעל. לא נפתחו השערים. אמר, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי העולם. ויבוא מלך הכבוד, געשו עליו השערים, ורצו לרוצץ לו את הראש. מי זה מלך הכבוד? לא, אתה מלך הכבוד. ראשי צבאות הוא מלך הכבוד. ואז שוב פעם, עשו שערים ראשיכם ועשו פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, השם צבאות הוא מלך הכבוד, צלע. נפתחו השערים, באותה אמר, זכרה לחסדי דוד עבדי, באותה שעה, זה המדרש לא אומר, אבל הגמרא בשבת, והגמרא במועד קטן, שנפתחו השערים ונהפכו פני השונאים של דוד המלך, נהפכו כשולי הקדרה. המדרש כאן אומר עוד דבר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לשערים, אתם חלקתם לי כבוד חייכם, כשאני אחריב את ביתי, אין אדם שולט בכם. תדע, שכל כלי המקדש גלו, שנאמר ויתן השם בידו, ביד נבוכדנצר, ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים, אבל שערי בית המקדש במקומם נגנזו, שנאמר, תבעו בארץ שעריה. תבעו בארץ שעריה. פלא פלאות. שערי בית המקדש. שלמה המלך אומר, שאו שערים ראשיכם, וינשאו פתחי העולם. מה זה? לא, לא. זה היה בית המקדש השני. אנחנו מדברים על בית המקדש הראשון. שלמה המלך אמר, שאו שערים ראשיכם. שלמה, אחרי 7 שנים, בנו בניתי בית זבול לך. המדרש אומר בהמשך, שלמה המלך אמר, בנו בניתי, בניתי בית בנוי. למה אני בניתי מכוחי? הכל מכוחך. כששלמה אמר, שאו שערים ראשיכם ויבוא מלך הכבוד. יש מישהו שחשב באמת ששלמה מתכוון על עצמו. למה שלמה חשב שהוא מתכוון בכלל על עצמו? אף אחד לא חשב שהוא מתכוון על עצמו. גם השערים, שערים זה דבר דומם. גם אם יש מישהו שחשב, זה בטלה דעתו במיליארד, לא במיליון. אף אחד לא חשב ככה. אז מה כל כך התוספת כבוד שהשערים עשו? אנחנו לא נפתח, שלא יהיה פה איזה אלפית האחוז ששלמה מתכוון על עצמו. לא, לא. עד שאתה לא תגיד שהשם צבאות הוא מלך הכבוד, אנחנו לא נפתח. ומה הקדוש ברוך הוא שילם
לשערים דוממים, על איזה דבר שגם אם הם היו נפתחים, לא בטוח שבכלל אם מישהו היה חושב שזה מדבר על שלמה. מה השם שילם להם? חסך מהם את הגלות. בכל כלי המקדש תשלוט יד זרים. בכם לא ישלוט יד זרים. אתם תבעו בארץ שעריה. בן אדם יכול לחסוך לעצמו גלות, ופי מיליונים של שכר לקבל, כשהוא מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, לא בשב ואל תעשה. השערים רק לא נפתחו. ועשו קידוש השם. לא נפתחו, עשו קידוש השם. בן אדם שהולך לבית הכנסת, בן אדם שהולך לבית מדרש, בן אדם שמקיים מצווה בפרסיה, והוא מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, כמה שכר יש על הדבר הזה? וזו התכלית שלנו, שיהיה שם שמיים מתקדש על ידינו. כתוב שמשה רבנו כשהוא נכנס, כשהקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לו להיכנס, אמר, ריבונו של העולם, תן לי להיכנס כמו ציפור. אז ראיתי פעם שהרב שך אומר, נו, מה אתה עושה? נו, באמת, מה משה מתכוון להיות כמו ציפור? אז הוא אמר שהאדם הולך בדרך והוא רואה ציפור מצייצת, והוא אומר, מה רבו מעשיך השם? יש בזה קידוש השם. שלמה, משה רבנו אמר, ריבונו של העולם, גם אם אני אהיה כמו ציפור שיצפצף, אבל יגרם מזה קידוש שם שמיים, שווה לי, אני מוכן. כי אני, התכלית שלי זה לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. זה ונקדשתי בתוך בני ישראל. יש מצווה מיוחדת לקדש את שמו, לא רק במחיצה של קדושים ותאורים. אנחנו, עצם המהות שלנו שאנחנו מתאספים בבית הכנסת, והם עונים אמן ישע מרבה וברכו את השם המבורך, אין נחת רוח לקדוש ברוך הוא יותר מהרגעים האלו. ויצר רע כמובן גובה את שלו, הוא לא נותן. אז פה אתה עייף, פה ככה, פה תוותר, פה תצא מוקדם, פה תלך מאוחר. אבל אם אדם היה יודע כמה רבי ירוחם ממיר היה אומר, הוא היה מגדולי המוסר, הוא היה אומר, אני יודע בעצמי, ככה הוא אומר, אני יודע בעצמי, שאם יגידו לי עכשיו, יתנו לי סק, ויגידו לי, תמנה, תכניס לתוך הסק, אבנים טובות ומרגליות, אומר, אני אעמוד שם היום שלם בלי להתעייף. לא יאכל ולא ישתה ולא ישן, רק יכניס ויכניס ויכניס. אומר, ומי שלא יעשה ככה, אז כנראה שהוא לא מבין בערך של האבנים טובות ומרגליות, או שהוא לא בריא בנפשו. אם הוא יודע, אז אתה תכניס, יגידו לך, כל מה שאתה מכניס זה בשבילך. אומר, כל מה שאנחנו מכניסים זה לעצמנו, כל מה שמרתם מצוותיי ועשיתם אותם. אומר, האנשך הקדוש, ועשיתם אותם, מכל מצווה שבן אדם עושה נברא מלאך. מכל מצווה שאתה עושה יש מלאך, והמלאך יברא לפי מה שאתה תעשה את המצווה. אם הוא עושה את המצווה ככה, ככה, חצי יושן, גם המלאך שלו נברא חצי יושן. עשה את המצווה בהתלהבות, נברא מלאך כזה, מה זה? ג'לוב, ענק. בא איזה מלאך של פורענות, איזה מלאך של חבלה, הוא מעיף אותו, לכל הרוחות הוא נותן לו. זוז, אתה לא תיגע, זה בן אדם שלי. זה מצווה שאדם עושה, הוא שמרתם מצוותיי ועשיתם אותם. כביכול יש לנו לא רק לשמור את המצוות, זה לעשות את המצוות. וזה המנקדשתי בתוך בני ישראל, זה המצווה שלנו. אני סיפרתי את זה, אני זוכר לפני 6 שנים, היה בארם צובה, אחד מגדולי הדורות, רבי מרדכי לובטון. היורצייט שלו, עכשיו אני נזכר, יום הפטירה שלו זה עוד כמה ימים, בכף באייר כמדומן. הוא, בקה לא, בסיוון. אבל הייתה הרגילות שלו, שתפילת מנחה היו באים, מתקבצים אליו לבית, והיו מתפללים. פעם אחת היה כבר יום חורפי, וזה בסוריה, וזה בצפון. כל הדרכים מושלגות. הוא קורא לשמש, אומר לו, תדאג לי שיהיה פה מניין. השמש הלך, תקתק בבתים של האנשים, אין. אומר לרב, הרב, כנראה היום הרב יצטרך לוותר על זה, אין לנו מניין, אין. אמר לו, בכל זאת, לך. הלך, חזר אחרי כמה דקות, אומר לרב, הרב, לא מצאתי, אין. אמר לו, טוב, תשמע, כנס לחדר שלי שמה, תפתח את המגירה, יש בתוך המגירה מעטפה, במעטפה הזאת נמצא סכומים של כסף שהייתי מקבל בברוצת השנים, הוא היה בדין שמה, בארם צובה. אז חלק מהכסף הוא היה משתמש למחיה. בשאר הכסף הוא אומר לו, זה אני השארתי שאחרי אריכות ימים ושנים, אז יש, כתבתי בצוואה שילמדו לעילוי נשמתי ושיקראו קדיש, שיחלקו את זה לעשות לימוד לעילוי נשמתי. תיקח את זה עכשיו ותלך תחלק את הכסף הזה לאנשים שיבואו להשלים לי מניין. מה אני צריך את הכסף הזה? עכשיו אני צריך מניין, עדיף שיבואו 10. הוא אומר, לקחת מעטפה,
הלך, אמר לאנשים, בואו, הרב מוכן לחלק כסף. אומר, באו, אף אחד לא רצה את הכסף. אומר, תראה מה הרב הבין. גם הכסף הזה של אחרי אריכות ימים ושנים, יש, עדיף ציפור אחת על העץ, ביד מעשר על העץ. עכשיו אני יכול, עכשיו יש לי עוד קדיש, יש לי עוד קדושה, יש לי עוד ברכות השם עברה. תפוס עכשיו יש לי את זה, אחרי אריכות ימים ושנים, השם גדול. עכשיו אני צריך, זה... ונקדשתי בתוך בני ישראל, השם יעזור לנו לקדש את שמו, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חנניה בן הקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא